יקבל כדור, המחליף שנכנס. שמע, הוא עושה עבודה מצוינת לאובץ. שמע, אתה רואה? איך הוא מפלס דרך? תשמע, הוא בא כמו שוף. אנחנו לא מתאימים בין למתקן.
אבל למשחקי יד. איזה כדור גדול. יופי של גול של לאובץ, קיבל אסיסט מצוין. ובואו נראה, זה שווה מבט נוסף. יופי של אסיסט לברק עמר. שש. הוביל החולון בסיום המחצית הראשונה, והמחצית הזו ממשיכה להיות צמודה, קדימה, קהל, לא שומעים אתכם, קדימה, יאללה, רבות השעון!